שיעור שעבר, יפתח גולדמן דיבר על מרקס. וכמובן שהוא אמר, ובצדק, שקשה בשעה וחצי לסכם את כל מה שיש לומר על מרקס. אני עכשיו בעצם הולך לדבר על מרקס הפוליטיקאי ועל הפוליטיקאים שירשו אותו. שזה בעצם הנושא של השיעור, שהוא הסוציאל-דמוקרטיה הגרמנית. המפלגה הסוציאל-דמוקרטית הגרמנית היא בעצם המפלגה המרקסיסטית הראשונה שקמה באירופה. מרקס חי עד 1883, כאשר הקפיטל נכתב ב-1867, והוא היה מעורב כמובן בפעילות פוליטית כל הזמן, אבל הוא היה הוגה גדול, פוליטיקאי היו טובים ממנו, בוא נגדיר את זה ככה, בעדינות. מי שהיה פוליטיקאי הרבה יותר מוצלח ממנו זה פרדיננד לסל, שנהרג בדוקרב מטופס ב-1864. פרדיננד לסל, בניגוד למרקס, לא היה תיאורטיקן מתודי וחד, אבל הרעיונות שלו במידה מסוימת היו רעיונות יותר פרגמטיסטיים לטווח הקצר. תפיסה שבמידה מסוימת יש בה מן היסודות של הסוציאל דמוקרטיה, למרות שזה עדיין לא הסוציאל דמוקרטיה הקוהרנטית המסודרת של ברנשטיין, שאנחנו נדבר עליו גם כן בשיעור הזה. המחלוקות העיקריות בין לסל ומרקס, כי הם היו בני אותה תקופה והכירו היטב אחד את השני, הייתה שלסל לא דיבר במונחים של תהליך, מהפכה, ביטול המעמדות בצורה שהיא חד משמעית, כלומר כל הדברים האלו היו מקובלים עליו, אבל לא מין תמונה, מתודה כזאת היא מופשטת ברורה כמו שהייתה למרקס. וזה בוא נגיד ברמה הכללית. ברמה היותר ספציפית, היה לנו את העניין שאצל לסל המדינה כן נתפסה כחלק אפשרי מן הפתרון. כלומר, לסל בפירוש דיבר על רעיון של ברית בין הפועלים לבין המדינה, שתיצור מדינה שתצמצם למינימום או תבטל ככל האפשר את הפערים הכלכליים והחברתיים. כאשר בין השאר הוא הראשון שהציע את הרעיון של שכר מינימום. לא שכר מינימום על ידי חוק, אלא שכר מינימום על ידי סוג של הסדר. דרך אגב, עד היום הרבה מאוד מדינות באירופה, אנחנו נדבר על זה בשיעורים בהמשך, מקיימות שכר מינימום על ידי שיטה כזאת של הסדרים. בגרמניה כיום שכר מינימום מוגדר באמת ברוב הענפים על ידי סוג של הסכם קיבוצי שמוכל באופן גורף על כל הענף וקובע את שכר המינימום. ב-1864 למעשה, 1864, לסל בעצם מייסד את המפלגה שעתידה להיות המפלגה הסוציאל-דמוקרטית. המפלגה הזאת מתפצלת כמעט בראשיתה, ממש כמה שנים אחרי ההרגו של לסל, לשתי מפלגות, לשתי תנועות, כאשר אחד זה הקבוצה של המרקסיסטים, שהדמויות הדומיננטיות שם הם אוגוסט בבל ווילהם ליבקנכט, והלסליאנים, שהם גדולים יותר אבל אין להם מנהיגות חזקה, מנהיגות כריזמטית. כאשר ב-1875 שתי המפלגות האלו מתאחדות למפלגה אחת שנקראת בשם שהוא קיים עד היום, ה-SPD, שזה הסוציאל דמוקרטי של פרטי דויטשלנד, המפלגה הסוציאל דמוקרטית של גרמניה. המפלגה הזאת היא מאמצת פרוגרמה, תוכנית מפלגה, כאשר תוכנית מפלגה זה לא מצע, זה משהו קצת יותר עמוק ממצע, זה מסמך עקרונות שכל אדם שהוא חבר או פעיל במסגרת המפלגה חייב להיות נאמן לו, לא לפעול בניגוד לו. הפרוגרמה הזאת היא, בגלל שהרוב הוא לסליאני, מבחינת מספר החברים במפלגה החדשה, נוטה מאוד לכיוון של הסל. היא כן מזכירה את המדינה כחלק מהפתרון, היא כן מדברת לא על ביטול המעמדות, אלא על צמצום או חיסול הפערים הכלכליים והסוציאליים. ויש גם כמה נקודות נוספות שלא מצאו חן בעיני מרקס, כמו למשל שאין שם מספיק פירוט לגבי דרישות בתחום זכויות העובדים. אין שם למשל את הדרישה לשמונה שעות עבודה ביום. זה לא מופיע בתוכנית גותה. התוכנית נקראת תוכנית גותה כי בגותה שם הוקמה המפלגה. ב-1875 בקונגרס קמה המפלגה הסוציאל-דמוקרטית הגרמנית. מרקס כתב את הביקורת שלו, זה טקסט מאוד מפורסם שלו, שנקרא ביקורת תוכנית גותה,
ושלח את זה כמכתב לתומכים שלו במפלגה, שזה בבל וליבקנחט, אבל הוא הגיע איתם, הוא היה מספיק פוליטיקאי כדי להגיע איתם להבנה של להשאיר את המכתב הזה לא פומבי, כי הם אמרו לו, תשמע, אנחנו עוד נשנה את זה כי הרוב הוא לסליאני, אבל אנחנו המנהיגות. המפלגה הזאת זכתה להצלחה ראשונית לא רעה בבחירות שהתקיימו, בבחירות שהתקיימו ישר קצת לאחר שהיא קמה בקיסרות הגרמנית, כאשר צריך להבין שבגרמניה הקיסרית, להבדיל למשל מאנגליה של אותה תקופה, הייתה זכות הצבעה לכל הגברים שביצעו שירות צבאי, זכות הצבעה כללית, כל אחד בן אדם אחד. מהבחינה הזאת הבית התחתון הגרמני, שאליו הייתה את זכות ההצבעה הכללית, היה בעצם דמוקרטי יותר מאשר הפרלמנט הבריטי באותה תקופה. הבית העליון בגרמניה, שם גם כן הייתה בעצם זכות הצבעה לכולם, אבל כל מדינה קבעה את השיטה של עצמה, ורוב המדינות קבעו לעצמם שיטה שלפיה ככל שיש לך יותר כסף, הקול שלך שווה יותר. אני מכיר גם כמה אנשים בארץ שמן הסתם היו מעדיפים לחזור לשיטה הזאת. אז שני הבתים האלו, הבית העליון והבית התחתון של הפרלמנט, יחד היוו את זה הרייכסטאג והלנדסטאג, כן? יחד הם היוו את הפרלמנט הגרמני, כאשר הרייכסטאג היה בו ייצוג יותר פרופורציונלי של הרצונות בחברה הגרמנית, והלנדסטאג היה בעצם סגור, תחום לאליטה. מי שלא מהבורגנות, כמעט שלא הייתה לו השפעה בגלל שיטת הבחירות אליו. עדיין ההצלחה של הסוציאל דמוקרטי בבחירות האלו מאוד מאוד הטרידה את ביסמרק, שהיה באותה תקופה הקאנצלר, הקאנצלר הראשון של גרמניה, וב-1878 הפרלמנט הגרמני חקק את החוקים שנקראים החוקים האנטי-סוציאליסטים. 1878. אני מצטער, אבל השיעור הזה יהיה הרבה תאריכים והרבה... אוקיי. ב-1878 חוקק על ידי הפרלמנט הגרמני קובץ של חוקים שנקראים החוקים האנטי-סוציאליסטים. החוקים האלו בעצם אסרו חברות במפלגה שמצהירה על עצמה כסוציאליסטית, הוצאת עיתונים של הסוציאליסטים בגרמניה ופעילות גלויה של המפלגה הסוציאליסטית בגרמניה. כתוצאה מזה בעצם המפלגה הסוציאליסטית כמפלגה הפכה להיות מפלגה גולה. עדיין התקיימו בגרמניה מעין רשימות שהיו מזהות איתה, רשימות קש, אבל כמפלגה וגם רוב ההנהגה עברה לגור מחוץ לגרמניה. בתקופה הזאת של 1878 עד 1890, שאז בעצם בוטלו החוקים הסוציאליסטיים, וזאת גם הייתה הסיבה שביסמרק התפטר מתפקידו כקנצלר, כי על זה בעצם היה הוויכוח בינו לבין הקיסר החדש וילהם השני. בתקופה הזאת חל תהליך בעצם שבו המרקסיסטים, בין השאר גם בגלל שהמציאות הראתה שהחברה הגרמנית איננה מי יודע מה אוהדת לרעיון של שותפות בין המדינה לבין הפועלים, המרקסיסטים הלכו והגבירו את כוחם, וזה בא לידי ביטוי בכך שב-1891, בדיוק שנה לאחר שהותרה מחדש הפעילות הפוליטית של ה-SPD, של הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, הם ימצאו תוכנית פוליטית חדשה שנקראת תוכנית ארפורט, על שם העיר שבה זה התקבל, והתוכנית הזאת הייתה תוכנית, מה שאנחנו מגדירים בדיעבד, אורתודוקסיה מרקסיסטית. אורתודוקסיה מרקסיסטית זאת אומרת, זה לא בהכרח בדיוק מה שמרקס אמר, גם מרקס כבר נפטר ולא יכול היה להביע את דעתו אם התוכנית הזאת כן מקובלת עליו או לא מקובלת עליו, אבל זו הייתה תוכנית שהייתה קרובה למה שנתפס, לפחות בגרמניה, כקו שהוא נאמן למורשתו של מרקס. כאשר הכותב המרכזי של התוכנית הזאת הוא אדם בשם קארל קאוצקי, שלא הכיר את מרקס כאדם בוגר, אבל היה נחשב לפחות בגרמניה כפרשן המרכזי, הבן אדם שהכי בקיא בתורתו של מרקס, בזה שמפיץ את כתביו בעיקר בגרסאות פופולריות קלות לעיכול שהופצו על ידי ארגונים סוציאליסטיים בגרמניה במשך כל התקופה הזאת. מי שעוד נטל חלק בכתיבה ועתיד אחר כך להיות הכי ביקורתי כלפי תוכנית ארפורט וכלפי אורתודוקסיה, זה אדם בשם אדוארד ברנשטיין, בן של רב דרך אגב, שהוא דווקא היה מבוגר יותר מקאוצקי, קאוצקי יליד 56, ברנשטיין מ-1850, והוא בעצם אבי הרוויזיוניזם הגרמני. מה אומרת תוכנית ארפורט? תוכנית ארפורט היא בעצם ממש האורתודוקסיה המרקסית.
בתוכנית ארפורט נעלם העניין הזה של המדינה כחלק מהפתרון. מופיעה תיאוריה המרקסית הקלאסית, הפשטנית במידה מסוימת, כי גם מרקס לא היה כזה דטרמיניסט, שטוענת שהקפיטליזם בהכרח ייצור פרולטריון הולך וגדל, בורגנות הולכת ומצטמקת, ועוני הולך וגובר. ומופיעה גם האמירה שהמטרה של המפלגה הסוציאל דמוקרטית היא ביטול המעמדות והמושג מעמד עצמו. כלומר, ביטול של החברה המעמדית ולא צמצום פערים, כפי שזה הופיע בתוכנית גוטה. וחוץ מזה הוסיפו גם את הדרישה ל8 שעות עבודה ביום. מה שמאוד מאוד חסר בתוכנית הזאת, וזה גם כן, נתייחס לזה כשנדבר על הסוציאל דמוקרטים השוודים, אין למשל כמעט התייחסות מבחינת הדרישות, כי מועלות שם כמה דרישות סוציאליות במסגרת התוכנית, לסקטורים שאינם מה שנקרא פרולטריון קלאסי. אין למשל שום דרישה לסיוע לפועלים החקלאיים או לאיכרים הזעירים, שעוד היו קבוצה מאוד מאוד גדולה בגרמניה, או עצמאים קטנים וזעירים שהיו עדיין קבוצה מאוד גדולה בגרמניה, כי ההנחה שמובלעת בתוך התוכנית, שזה פשוט תהליך היסטורי עד שלא יישאר שום דבר חוץ מאשר פרולטריון במובנו הפשוט ביותר, כלומר פועלים תעשייתיים ובורגנות שהיא מורכבת מבעלי התעשייה והייצור. עכשיו זאת היא האורתודוקסיה של הסוציאל דמוקרטיה הגרמנית. וכשאומרים מרקסיסטים אורתודוקסים בעצם מתכוונים לזה, וכפי שאמרתי, האיש שהכי מזוהה עם זה הוא קארל קאוצקי. ב-1898 ברנשטיין מתחיל באופן פומבי בפעם הראשונה לבקר את האורתודוקסיה, בעצם להציג את המשנה הרוויזיוניסטית שלו. כאשר להבדיל מאנשים כמו לסל, או ודאי להבדיל מהסוציאליסטים האוטופיסטים שגם לא הכירו את מרקס או קדמו למרקס, ברנשטיין מנסה ליצור זרם שהוא מצד אחד מתייחס למרקס כאל הבן אדם שממנו הוא שואב את ההשראה, כלומר מרקס מבחינתו והטקסטים שלו הם טקסטים קנונים. המושג קנוני מוכר לכם? קנוני זה טקסט שקידשו אותו, כמו למשל התנ"ך נחשב טקסט קנוני, כן? עבור הרבה מרקסיסטים הכתבים של מרקס יש להם התייחסות קנונית, כלומר כל מי שאומר משהו, גם אם הוא אומר את ההפך, הוא מנסה להוכיח שהוא מתבשס על מה שכתוב שם. כלומר, מין פרשנות בעצם. וברנשטיין הוא אדם שבפירוש מתייחס אל מרקס כאל טקסט קנוני, שהוא מפרש אותו, פרשנות שלוקחת את זה לכיוון אחר מאוד מהאורתודוקסיה. ומה בעצם אומר ברנשטיין? אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם יפתח דיבר על זה שעל פי התיאוריה המרקסית, מה שמניע את הקפיטליזם זה החתירה לרווח, והתוצר של הדבר הזה הוא שגם אם רמת החיים האבסולוטית עולה, הפערים היחסיים הולכים וגדלים. כלומר, נגיד שהוא אמר שהיום אנחנו מייצרים X והפועל נגיד מקבל חצי מ-X, כעבור 20-30 שנה בתהליך הקפיטליסטי נייצר אולי 2X, אבל הפועל יקבל נגיד שישית, נגיד 2/3 מ-X, כלומר במונחים יחסיים הפער ילך ויגדל. וכמובן שמרקסיסטים אורתודוקסים עוד יותר, כפי שזה מופיע בתוכנית ארפורט, מניחים שאפילו מצב הפועלים ילך ויורע, גם באופן אבסולוטי, לא רק באופן יחסי. ברנשטיין אפשר להגיד שהוא השקיף על שביבתו ובהחלט שם לב שבמה שנקרא הקפיטליזם המאוחר יותר של מחצית השנייה של המאה ה-19, בעיקר של סוף המאה ה-19, התהליכים האלו לא קורים. כלומר, לפחות בתחומי גרמניה הפרולטריון לא נהיה יותר עני, מצבו הכלכלי מעט משתפר. דבר נוסף שמרקס לכאורה טען וברנשטיין ראה או רואה שזה לא מתרחש, זה שהבורגנות מבחינה מספרית איננה מצטמצמת. עכשיו, הטיעונים שלו, אחר כך אני אדבר גם על הטיעוני נגד לטיעונים של ברנשטיין, אבל הטיעון שלו היה שיש שני כשלים בטענות של מרקס. כשל אחד הוא שהבורגנות איננה מצטמצמת, בין השאר כי הקפיטליזם יוצר בתוכו עוד כל מיני
תפקידים נוספים שלא היו קיימים קודם. כלומר, המשק התעשייתי המפותח יותר צריך יותר אדמיניסטרציה, יותר אנשים, גם אדמיניסטרציה של העסק עצמו וגם אדמיניסטרציה של הממשל, וזה יוצר מרחב שמאפשר לבורגנות להתרחב במידה מסוימת. הטענה הנוספת, שהיא הטענה המהותית יותר, שמסבירה את העובדה שהפערים אינם כל כך גדולים, ולמה אני אומר שהיא הטענה המהותית יותר? כי הטענה הראשונה, א', ניתן להוכיח במיוחד שאנחנו מכירים את הקפיטליזם המאוחר מאוד של תקופתנו, שגם לתפקידים אדמיניסטרטיביים ניתן היום למצוא תחליף טכנולוגי. היום למשל כבר אין את הרואי חשבון האלו שיושבים עם חשבוניות ומעסיקים את עצמם בחישובים, או הבנקים למשל שפעם העסיקו הרבה מאוד אנשים בתפקידים שהיום מבצע המחשב, הכספומט, כל כספומט שאנחנו פותחים מצמצם כמה משרות של טלרים. כל הדברים האלו מוכיחים שלפחות מבחינת הטכנולוגיה, גם העבודות שברנשטיין מצביע על כך שלכאורה הכלכלה הקפיטליסטית המאוחרת יוצרת אותם ומאפשרת התרחבות הבורגנות, גם הן בסופו של דבר נעלמות או מתחילות להיעלם עם התקדמות נוספת בטכנולוגיה. אפשר להגיד בתור הגדרה שנה של הפרטואן, שכאילו, שגם כל המשפטות... אפשר, אבל... נכון, אבל ברנשטיין טען שיהיה מדובר בתפקידים שהם, בגלל שאלו תפקידי אמון, בכל זאת, מי שמתעסק בכספים, בניהול... כן, אבל לא בגרמניה של סוף המאה ה-19. בגרמניה של סוף המאה ה-19 להיות פקיד בנק זה היה מעמד. גם בארץ לפני ככה וככה שנים. כן? היום זה קורה בין השאר בגלל הפרולטריזציה של המקצוע. אם השיקול של בנק הוא בין להשיג כמה טלרים בשכר מינימום לבין להשיג כספומט, אז אם הטלרים יותר מדי יקרים, אז הוא יכניס עוד כספומט. אבל הטענה השנייה היא הטענה המהותית. מה זאת אומרת הטענה המהותית? הטענה המהותית של ברנשטיין, שהיא לכאורה נכונה גם לתקופתנו, היא שמרגע שמרקס העלה את הרעיון, לרעיונות, כלומר מה שנקרא לתודעה, יש השפעה מיידית על המציאות. אנחנו לא יכולים לחיות בחברה כאילו שהרעיון, כאילו שאנחנו חיים עדיין בתקופה שהרעיון טרם הוא עלה. במילים אחרות, ברגע שמישהו מצביע על הכשל המבני של הקפיטליזם, על העובדה שקיימים מנצלים ומנוצלים, ושם את זה בצורה ברורה וגלויה, כפי שמרקס עושה את זה, החברה הקפיטליסטית כבר איננה יכולה להמשיך להתנהג כתמול שלשום. המסכה נסדקה והיא חייבת לעשות משהו כדי שהפרולטריון שמתחיל להיות מודע לעצמו, בוא נגיד, אם אני אהיה רדיקלי, אני אגיד כדי שיתנו לו... כבלים מצופים זהב שמהם יהיה לו יותר קשה להשתחרר מאשר מהכבלים שמופיעים במניפסט הקומוניסטי, כלומר יהיה לו יותר מה להפסיד מאשר את כבליו. דרך אגב, גם במניפסט הקומוניסטי שנאמר אין לכם מה להפסיד, כן, אין לפרולטריון מה להפסיד זולת כבליו, כמובן שזה נאמר כאמירה רטורית, כן, גם מרקס היה מודע לכך שזה לא כל כך פשוט לגרום לאנשים לקום ולמרוד. יש להם בדרך כלל קצת יותר מה להפסיד אפילו באמצע המאה ה-19. ברנשטיין טוען שפשוט המוסר, או ערכי המוסר, והתפיסות החברתיות, כן, יש להם השפעה מיידית על המציאות. עכשיו, זה משהו שאנחנו חווים אותו עד היום. כלומר, כולנו ברמה כזאת או אחרת, משתמשים באמצעים דוגמת דעת קהל, חינוך, הפצה של ידע, ומאמינים שהדברים האלו גורמים גם לשינויים בטווח המיידי. כלומר, הדברים אינם כתמול שלשום לאחר שהדברים האלו קורים. זה לא רק מטריאליות ולא משנה מה שנגיד ולא משנה מה שנאמר, החברה תמשיך ללכת בכיוון של העשירים יותר עשירים והעניים יותר עניים. ברנשטיין אומר לא. גם לאמירות שלנו בהווה יש השפעה מיידית. מעבר לזה, ברנשטיין מאמין לכן, מאוד מאמין, ביכולת של הדמוקרטיה, כלומר של הזכות של כל אדם לבחור ולהיבחר, שהיא אומרת בעצם שוויון ברמה של הפוליטיקה הייצוגית, הפרלמנטרית, שאם הדבר הזה יקרה, הוא יגרור בעקבותיו
גם שוויון בדברים מהותיים נוספים. כי מה זה בעצם שוויון בזכות לבחור ולהיבחר? זאת אומרת שאלמנט מסוים, האלמנטים שקובעים את הכוח בחברה, עבר בעצם לחלוקה שוויונית. ברגע שלאדם העשיר ולאדם העני יש קול שווה, וצריך להבין עד כמה הדבר הזה הוא חשוב, ברגע שלאדם העשיר ולאדם העני יש קול שווה, זה עולם אחר לחלוטין, מאשר מצב שבו לאדם העשיר יש 100 או 200 או 300 קולות יותר מאשר לאדם העני. ולא בכדי, זאת הייתה תביעת יסוד של כל המפלגות הסוציאליסטיות, כולל עוד לפני ברנשטיין, שתהיה זכות הצבעה כללית לכולם, שכולם יהיו זכאים לבחור ולהיבחר. זה בעצם היה הנושא שהוא עמד בלב הפעילות של הסוציאל דמוקרטים הגרמנים עוד לפני ברנשטיין, מתוך האמונה, מתוך ההנחה, שבאופן כזה יש את היכולת שהפרולטריון יבטא את עצמו, יבטא את כוחו, וישנה את החברה בעצם באמצעים או שהם פרלמנטריים, או שהם אמצעים של אגיטציה, מה שאנחנו קוראים תעמולה או הסברה. כאשר אפשר להגיד שבבחינה הזאת, אם קאוצקי אמר שצריך דמוקרטיה, אבל לא היה ברור מה הוא חושב שיצא מזה, ברנשטיין היה מאוד מאוד ברור. אם אנחנו מגיעים לדמוקרטיה פרלמנטרית, באמצעות דמוקרטיה פרלמנטרית, ניתן באופן הדרגתי לשנות את החברה כך שהיא תגיע אל היעד שהוא היעד הסוציאליסטי. או במילים שלו, יש בעתיד דברים שקיימים כבר היום והם רצויים לנו, וגם בעתיד יהיו עדיין דברים שמוטב לנו שהיו בעבר. כלומר, התהליך הוא הדרגתי. ברנשטיין מעבר לזה, דיבר בעצם על הסוציאליזם כהרחבה של הליברליזם. זאת אומרת, אם הליברליזם זה רק הזכויות הפוליטיות הפורמליות והזכויות המשפטיות, הוא מדבר על ליברליזם כמובן שהוא טיפה יותר מתקדם מהליברליזם של ראשית המאה ה-19. הליברליזם של ראשית המאה ה-19 דיבר במונחים רק של שוויון בזכויות המשפטיות, כלומר כולם שווים בפני החוק. וגם זה לא בדיוק היה שוויון של ממש. הליברליזם הטיפה יותר רדיקלי של סוף המאה ה-19 כבר דיבר על גם שוויון בזכויות הפוליטיות הכלליות, כלומר לכולם זכות שווה לבחור ולהיבחר. וברנשטיין אומר, הסוציאליזם זה בעצם הרחבה של הליברליזם, כלומר יש פה דרגות, יש את הליברליזם השמרני, יש את הליברליזם הרדיקלי יותר, ויש את הסוציאליזם שאומר דמוקרטיה עד הסוף, כלומר דמוקרטיה גם במקום העבודה, גם שוויון באמצעים להשיג דברים שהם מעבר למה שנגזר רק מהיכולת לבחור ולהיבחר. ובמילים שלו, להפוך את החברה ככה, להעלות את הפרולטר למעמדו של אזרח. עכשיו, ברנשטיין, וזה חשוב מאוד להגיד עליו, הוא טיפוס מאוד מאוד לא רדיקלי. כשאני אדבר על הסוציאל דמוקרטים הסקנדינבים, שגם הם רפורמיסטים, אבל הם רפורמיסטים רדיקליים. ברנשטיין, באופי, בגישה שלו, הוא לא רדיקלי. הוא נוטה לדבר על קואליציות, הוא נוטה לדבר על פשרות, על התקדמות איטית, על נכונות, כמו שאומרים, לוותר בטווח הקצר למען הטוב הגדול יותר בעתיד. ומהבחינה הזאת הוא מאפיין את כל הסוציאל דמוקרטיה הגרמנית. כלומר, גם קאוצקי נחשב מומחה גדול לדחיית מה שאפשר לעשות היום בעוד שנה או בעוד 20 שנה או בקץ ההיסטוריה. רק שאצל קאוצקי הנימוק הוא שזה דטרמיניסטי, פשוט המציאות תגרום לזה שבעתיד פשוט יהיה לנו הרבה יותר קל, כי יהיה הרבה יותר פרולטריון והרבה פחות בורגנות. אצל ברנשטיין זה נובע מהעובדה שאנחנו צריכים להיות באיזשהו סוג של שיתוף עם הליברלים, כי בסך הכל אנחנו הרחבה של הרעיונות שלהם ויש לנו הרבה מן המשותף, ובוודאי שיש לנו מטרות משותפות בטווח הקצר ואפילו הבינוני, כמו למשל השגת דמוקרטיה פוליטית מלאה בגרמניה, שעדיין לא קיימת. בקוטב ההפוך לקאוצקי, אנחנו מתחילים לדבר בעצם מהשנים הראשונות של המאה ה-20, על הקוטב הרדיקלי של מי שמייצגת אותו בצורה הכי בולטת, זה רוזה לוקסמבורג. רוזה לוקסמבורג היא במקור בכלל אזרחית פולין, הייתה צריכה להתחתן עם פעיל מפלגה סוציאל דמוקרטי כדי שתהיה לה אזרחות גרמנית ואפשרות לשהות באופן קבוע בגרמניה.
ורוזה לוקסמבורג, כמי שמייצגת את הזרם הרדיקלי, היא היו לה שתי ביקורות מהכיוון הפוך. כלומר, א', היא קיבלה את תוכנית ארפורט, כלומר, הראייה הכללית שלה הייתה דומה לזאת של קאוצקי. אבל היא טענה שני דברים בעצם כנגד המפלגה, וכנגד האיגודים המקצועיים הגרמניים, שקמו פחות או יותר במקביל למפלגה הסוציאל-דמוקרטית הגרמנית. דבר ראשון, היא החזיקה בטיעון שהמפלגה, שהממסדים האלו, מדכאים את הרוח המהפכנית. הם בעצם יוצרים מין מצב של ביוקרטיה שמעודד את הפרולטריון להיות פסיבי. ופסיביות לעולם לא תוליך למהפכה. לכן, ישנה חשיבות רבה מאוד לכלי שלדעתה ובצדק, יוצר סוג של רדיקליזציה אצל האנשים, וזה השביתה. כלומר, נושא שהיה בעצם במוקד הוויכוח, שבו פתאום ברנשטיין וקאוצקי היו בצד אחד, ורוזה לוקסמבורג ועמיתיה בצד השני, זה נושא השימוש בשביתה הכללית. עכשיו אני אסביר את הדברים קצת. כמו שאמרתי, בגרמניה קמו די במקביל למפלגה הסוציאל דמוקרטית, האיגודים המקצועיים הגרמניים, ב-1892 הם קמו, ממש שנה לאחר הקמת המפלגה הסוציאל דמוקרטית מחדש, כאילו לאחר שהיא שווה אל גרמניה. 1892, זה מה שהיום נקרא דויטשה גברשפטבון, ואז נקרא אלגמיינה דויטשה גברשפטבון. עכשיו, האיגודים המקצועיים הגרמנים, הם קמו על בסיס ענף, כל ענף, העובדים התאגדו בו במסגרת איגודים מקצועיים, ובעצם נוסדה אותה פדרציה ב-1892. וכמובן שלא היו איגודים שלא זכו לשום הכרה. כלומר, המעסיקים מצידם הפעילו מה שאנחנו קוראים איגודים איתם או איגודים צהובים. לא הכירו לא בזכות ההתאגדות, לא בעצם הזכות של האיגוד להתקיים כאיגוד, ודאי שלא הכירו בזכות השביתה, אם כי היא נכפתה עליהם. כלומר, כל שביתה באותה תקופה הייתה בהגדרתה שביתה פראית. גם היום כמעט כל שביתה צריכה להיות שביתה פראית, כן. אני מכיר את זה די טוב בניסיוני. אבל כל שביתה נחשבה לשביתה פראית. מה שזה אמר דרך אגב, שכמעט כל הכסף של דמי החבר באיגודים המקצועיים הגרמנים היה הולך על קרנות השביתה. כי השביתות היו ארוכות, ממושכות, קשות ומרובות מאוד. כלומר, כל הישג, ולו הקטן ביותר, היה צריך להיות מושג על ידי שביתה ולא שביתה פשוטה. כאשר בוא נגיד שנזיקין, שזו אחת מהאופציות היותר חביבות שקיימות בחוק הישראלי כיום כדי לאיים על עובדים ששובתים שביתה פראית, המעסיק יכול לתבוע אותם נזיקין, זה עדיין לא רלוונטי בגרמניה סוף המאה ה-19, כי פשוט מהפרולטר הגרמני הממוצע אין יותר מדי מה לתבוע נזיקין. כן? אין מה לקחת יותר מדי. אבל עדיין האיגודים המקצועיים האלו, למרות כל המאבק המתמיד הזה שבתוכו הם גדלים וצומחים, והם גדלים וצומחים, הם מגיעים בראשית המאה ה-20 כבר למצב שיש להם 1,800,000 חברים, או קרוב ל-10% מכוח העבודה הגרמני, וכל זה בתנאים לא פשוטים. אבל עדיין מתפתחת שם איזושהי סוג של ביוקרטיה, ויש להם גם שיקולים פרגמטיים. הם לא רוצים להרוס את האיגודים המקצועיים באיזושהי שביתה כללית שמי יודע מה יהיה אחריה. כלומר, מבחינתם הארגון, שימור הארגון, ולאפשר לו לצמוח, זה דבר מאוד מאוד מהותי. ברנשטיין מסכים איתם מבחינה אידיאולוגית, כי ברנשטיין מגדיר את האיגוד המקצועי ככוח הדמוקרטי בתוך החברה. מבחינתו, אם האיגודים המקצועיים יצמחו עד לרמה כזאת שרוב העובדים יהיו בתוכם, והכוח הכלכלי שלהם יהיה כזה שיהיה להם חלק מאוד מאוד מהותי בחברה, אתה כבר ביצעת חלק מהדמוקרטיזציה של הכלכלה. כי אנשים במסגרת האיגוד המקצועי, שבו הם יכולים לבחור ולהיבחר, כלומר שהוא גוף דמוקרטי, אם יש להם שליטה לא מבוטלת על מה שקורה עם אמצעי הייצור ועם הפירות של אמצעי הייצור, יש פה חלק מהתהליך של הדמוקרטיזציה של הכלכלה. קאוצקי הוא פרגמטיסט בקטע הזה שהוא אומר, מאחר שהתנאים למהפכה הם אולי בסוף המילניום, למה להרוס את האיגודים המקצועיים שהם חשובים עכשיו? לעומת זאת, רוזה לוקסמבורג מודעת מאוד לעובדה שלא יודע מי ממכם יצא לו לחוות חלק משביתה, אבל לשביתה יש את התכונה הזאת שגורמת לאנשים שנוטלים בחלק להפוך לרדיקליים יותר, לפחות בתקופה של השביתה עצמה. כי זהו המצב של שביתה שבו מלחמת המעמדות היא הברורה ביותר.
זה אותו רגע שבו אתה בעצם מתעמת בפועל עם המעסיק שלך, אותו אחד שמנהל את חייך ביום-יום. אתה בעצם מבצע סוג של אקט של מרד מולו, כאשר אתה מסרב לשתף איתו פעולה, ואתה נמצא במקום שלך והוא במקום שלו. בדרך כלל שביתות, כולל בישראל של היום, הן לא עוברות חלק. שביתה במגזר הציבורי, אז יכול להיות שהמורים הולכים הביתה ומופיעים פעם בשבוע בהפגנה במוזיאון תל אביב, אבל מי שראה את הסרט שביתה במפעלי חיפה כימיקלים בנגב, ככה בדרך כלל נראית שביתה במקום עבודה. זו האמת, זו המציאות. כשאנחנו היינו בשביתה בנתב"ג, הביאו מגע והביאו יסם, מאחר שאני מוקלט אז אני לא אגיד מה אנחנו עשינו, אבל זה לא מחזה של אידיליה ויושבים ולוחצים ידיים. זה לא נראה גם כמו השביתות של עיני, של איזה יום סמלי. שביתות, אלא אם אלו שביתות של ארגון בעל הרבה מאוד כוח, שבעצם השביתה היא סוג של איזה אקט סימבולי שבעקבותיו כעבור יום יומיים יחתמו הסכם, השביתות לא נראות ככה, השביתות נראות כסוג של מאבק. והתפיסה של רוזה לוקסמבורג אמרה שאם תפרוץ בגרמניה שביתה כללית של האיגודים המקצועיים, שהם כבר מספיק גדולים כדי לקיים שביתה בעלת היקף, הרדיקליזציה, האווירה הזאת שתהיה במקום, בהכרח תוליד מהפכה. הוויכוח המהותי הזה שהתקיים באיגודים כסוג של התארגנות, יפגנו בזכות להתאגד, או יבטלו את זכות הבחירה הכללית לבית התחתון. זה שתי העילות היחידות לשביתה כללית. זה היה בעצם הסוג של הפשרה שנכפתה על הרדיקלים. כמובן שהדבר הזה כבר התחיל לנקר את הקבוצה של רוזה לוקסמבורג ומי שהצטרף אליה באותה תקופה, שזה קארל ליבכנט, שזה הבן של, שהם כבר היו יותר באגף הרדיקלי והם היו באמת בוויכוח עם הזרם האורתודוקסי והזרם הרפורמיסטי. עילה נוספת לוויכוח כבר באותה תקופה היא המדיניות הקולוניאלית של גרמניה. הטענה של הרדיקלים, שבמידה מסוימת גם קאוצקי תמך בה, הייתה שהסיבה שהקפיטליזם הגרמני איננו מוליך להתרוששות של הפרולטריון היא הקולוניאליזם, כלומר היכולת שלהם לייצא בעצם את העוני שהוא התוצר של הקפיטליזם אל הקולוניות. דווקא ברנשטיין, באופן אולי לא כך מפתיע, אמר שקולוניאליזם זה בסדר כל עוד מתנהגים בצורה הומניסטית. מהבחינה הזאת הוא לא היה, בוא נאמר, תואם את דעותיהם של סוציאל דמוקרטים עכשוויים, שרובם מתנגדים בצורה מאוד מאוד גורפת לכל מה שקשור בקולוניאליזם. כתוצאה מזה, בוויכוח של עד כמה המפלגה הסוציאל דמוקרטית הגרמנית צריכה להתנגד באופן אקטיבי ליוזמות הקולוניאליות של גרמניה, הרדיקלים כל הזמן חיפשו להתעמת, בין שזה באופן פרלמנטרי ובין שזה באופן חוץ פרלמנטרי, בשעה שהאורתודוקסים והרוויזיוניסטים היו בעמדה של לא צריך לעשות מזה יותר מדי רעש, צריך פשוט לבקש שיתנהגו בצורה הומנית בקולוניות. והגרמנים לא התנהגו בצורה הומנית בקולוניות. מי שיודע איך הגרמנים התנהגו בקולוניות שלהם במזרח אפריקה, יודע ששם מה שנקרא עשו ניסויים ראשונים, אפשר להגיד, במכונות הירייה, מה שנקרא במקלעים, לצורך דיכוי מרידות של שבטים מקומיים. במצב הזה בעצם של פילוג שכבר נהיה די ברור בין שלושת הזרמים, זה המצב שבו אנחנו מתגלגלים אל פרוץ מלחמת העולם הראשונה. כאשר במלחמת העולם הראשונה, וזה דבר שחשוב להבין, לא גרמניה יצא דרה. זה אחד הדברים שהיום כתוצאה מזה שאנחנו מסתכלים על מלחמת העולם הראשונה בראי של מלחמת העולם השנייה, שבה ברור שהרעים היו הגרמנים, מלחמת העולם הראשונה בכלל לא בטוח שהצד הרע לא היה דווקא האנגלים והצרפתים. המלחמה הזאת היא שהסיבות האמיתיות שלה הן הרבה יותר עמוקות וקשורות למרוץ החימוש ולמאבק הקולוניאלי ולמשבר של הקפיטליזם של ראשית המאה ה-20, אבל הסיבות המוכרות, הגלויות שלה, היו משהו שנראה לכאורה כאיזה סוג של, לא נגיד קומדיה של טעויות, אבל מין סדרה כזאת של כמו קלף אחד שמפיל את כל הקלפים האחרים. אירופה של אותה תקופה הייתה אירופה של בריתות צבאיות. כאשר סרביה, שהייתה בברית עם רוסיה,
הייתה באימות מתמיד מול האימפריה האוסטרו-הונגרית שהייתה בברית עם גרמניה. והאימות היה על בוסניה. כלומר, בבוסניה מצד אחד פעלו בדלנים סרבים ששאפו לספח את בוסניה לסרביה, כאשר מי ששולטת בבוסניה באותה תקופה היא אוסטרו-הונגריה, והיא כמובן לא ססה לוותר על אותו שטח. כשאמרנו, סרביה הייתה בברית עם רוסיה, מאימפריה הצארית. האימפריה הצארית הייתה בברית עם צרפת, וצרפת הייתה בברית עם בריטניה. אוקיי? וגרמניה ואוסטריה, כפי שאמרנו, היו בברית ביניהם, האימפריה האוסטרו-הונגרית וגרמניה. מעבר לזה גם הייתה ברית, למרות שהיא פחות משמעותית, בין גרמניה ואוסטרו-הונגריה לבין האימפריה העות'מאנית. כאשר הרצח של יורש העצר האוסטרי על ידי טרוריסט, בדלן, לוחם גרילה סרבי, איך שתקראו לזה, בסרייבו, בעצם יצר את הטריגר. האוסטרים דרשו הסגרה, התנצלות, מה ש... של מי שעומדים מאחורי הקשר. הסרבים כמובן סרבו, האוסטרים הכריזו עליהם מלחמה בשם הכבוד הלאומי האוסטרי. כתוצאה מזה הרוסים הכריזו מלחמה על האוסטרו-הונגרים. הגרמנים חויבו בעצם מתוקף הברית לבוא לעזרת אוסטריה, ואז הצרפתים הם היו הראשונים שהכריזו מלחמה על גרמניה. והאנגלים כמובן הצטרפו לצרפתים בגלל הברית ביניהם. זה הצורה שבה התרחש כל הדבר הזה. כאשר בגרמניה הייתה היסטריה אותנטית ממה יקרה אם הרוסים ינצחו, והמשטר שהוא באמת משטר עריץ של הצאר הרוסי, כן, ברוסיה הייתה מהפכה ב-1905, עד 1914 כבר כל פירותיה נמחקו, והיה איזה אביב קצר שהסתיים תוך פחות משנה. והפחד האותנטי בגרמניה היה מה יקרה כשהרוסים יבואו. תוצאה מזה, הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, שעד למלחמה ניסו עוד לתווך, למצוא בשיתוף גם עם הסוציאליסטים הצרפתיים, כאשר בעיתוי מאוד אומלל, המנהיג של הסוציאליסטים הצרפתיים, ז'אן ז'ורש, נרצח ממש ערב פרוץ המלחמה, והיו ניסיונות תיווך, ניסיונות גישור של המפלגות הסוציאליסטיות בארצות שעתידות להתאמת. מפלגה? מי? איזה על ידי לאומן צרפתי. מה שקרה שהסוציאל דמוקרטים הגרמנים נתפסו בעצמם, או לפחות הניחו שאין להם אפשרות אלא לקפוץ על העגלה ולהצטרף להיסטריה הכללית מפני מה יקרה אם רוסיה תקה את גרמניה במזרח ותכבוש אותה ותשליט את משטר העריצות הצארי. וכתוצאה מזה הסוציאל דמוקרטים הגרמנים מצביעים, כן, הסוציאל דמוקרטים הגרמנים הצטרפו להיסטריה הכללית של מה יקרה אם הרוסים ינצחו וגרמניה תעבור להיות תחת שלטון העריצות של הצאר. אם זה היה לזה בסיס או לא היה לזה בסיס, זו כבר שאלה אחרת, אבל הם הצטרפו להיסטריה. ובאוגוסט כל המפלגה הסוציאל דמוקרטית הגרמנית, וחשוב להדגיש את המילה כולם, כולל רוזה לוקסמבורג וכולל קארל ליבכנט, מצביעים בעד תקציב המלחמה הראשון. כי בסופו של דבר בשביל מלחמה צריך כסף, ואת הכסף יכול לאשר רק הפרלמנט. ונכון שהיה לשמרנים ולליברלים רוב גם בלי הסוציאל דמוקרטים בפרלמנט, הסוציאל דמוקרטים היו המפלגה הגדולה ביותר בגרמניה כבר באותה תקופה, הם קיבלו כמעט 35% מהקולות בבחירות של 1912, שהיו הבחירות האחרונות לפני המלחמה, אבל עדיין כל יתר המפלגות היה להם רוב בפרלמנט. אבל הסוציאל דמוקרטים הגרמנים מצביעים כאיש אחד בתמיכה בתקציב המלחמה. זה האקט של בעצם הבעת סולידריות כלל גרמנית. כאשר בין לבין גם הממשל הגרמני מגיע לאיזשהו סוג של הסכם עם האיגודים המקצועיים, שבתקופת המלחמה יהיה סוג של שיתוף פעולה של תיאום בין האיגודים המקצועיים ובין המעסיקים, מעין ברית גרמנית פנימית שגם תיכנס לעולם העבודה, וזה ממש קונה את האיגודים המקצועיים, במיוחד את המנהיג שלהם, את ראש האיגודים המקצועיים הגרמנים באותה תקופה, שנקרא קארל ליגן, שהוא מאוד מאוד תומך בכך שהפרולטריון, מעמד העובדים, וודאי שהאיגודים המקצועיים והמפלגה הסוציאל דמוקרטית צריכים לעמוד שכם אל שכם עם יתר בני העם הגרמני במאמץ המלחמתי המשותף. עכשיו, הנחה גם שהייתה רווחת בגרמניה של אוגוסט, שהמלחמה תסתיים עד קריסמס, עד דצמבר. כמו שאתם יודעים, זה לא קרה. כן, המתקפת
פטה הגרמנית בצרפת, שהלכה מאוד מאוד יפה ב-1870, לא עבדה ב-1914. במערב נכנסו למלחמת חפירות, והמלחמה הלכה והפכה לעסק יותר ויותר מלוכלך. בדצמבר 1914, הממשלה הגרמנית פונה לפרלמנט בבקשה לקבל אישור לתקציב מלחמה נוסף. צריך עוד כסף. הפעם כבר אין משמעת סיעתית מלאה, יש מישהו שמורד במשמעת הסיעתית במפלגה הסוציאל דמוקרטית, וזה קארל ליבכנט שמצביע נגד. עכשיו, כדי להבין את מידת כעס עליו בתוך המפלגה הסוציאל דמוקרטית הגרמנית, קארל ליגן, שהוא יושב ראש האיגודים המקצועיים, אמר בהתבטאות של זעם שלדעתו צריך להעמיד את קארל ליבכנט מול כיתת יורים. כן, זו הייתה ההתבטאות שלו. כלומר, כעס, כשזה היה, יותר משזה היה תפיסה, זה כאילו, איך עשית לנו כאלו בושות, כן? כלומר, כולנו עומדים זה ואתה שובר את השורה. כמובן שהשסע הזה היה שסע הרבה יותר עקרוני. ועם הזמן, כמובן, השותפים הטבעיים הראשונים שמצטרפים לקארל ליבכנט, זה רוזה לוקסמבורג ויתר הרדיקלים, שכמובן במהלך 1915, לאט לאט הסיעה הזאת הרדיקלית, בעצם מבחינה מעשית יש פיצול, לפחות בסיעה הפרלמנטרית של ה-SPD, בין הזרם המרכזי לבין אותם רדיקלים. מה שקורה בראשית 1917, שגם שני האידיאולוגים הגדולים האחרים של הסוציאל דמוקרטיה הגרמנית עוברים למחנה הפציפיסטי. כלומר, גם קאוצקי וגם ברנשטיין עוברים אל המחנה הפציפיסטי, כלומר בעצם חוברים לפחות בעמדה שלהם ביחס למלחמה, למרות שהם חלוקים על כל יתר הדברים, אל הרדיקלים, וזה קורה לאחר מהפכת פברואר 1917 ברוסיה. לאחר מהפכת פברואר 1917 ברוסיה, גם קארל קאוצקי וגם רוזה לוקסמבורג אומרים בצדק, עכשיו כבר אין שום סיבה לפחד מהאויב הרוסי, כן? רוסיה עברה סוג של מהפכה, בפברואר רוסיה עברה מהפכה מוקדמת, שבעצם מפילה את הצאר, לא נשלה אותו, כאילו, לא שלחה אותו למאסר, אבל העבירה את הסמכויות הפוליטיות לידי הדומה, לידי הפרלמנט הרוסי. כאשר מי שנחשבו כמובילי המהפכה היו אלו שנתפסו כמקביליהם של הסוציאל דמוקרטים מהזרם הפרגמטי, מה שקוראים המנשוויקים ברוסיה של אותה תקופה. אז מבחינת קארל קאוצקי ומבחינת ברנשטיין, בצדק, כבר עבד הצידוק למלחמה, והם הצטרפו אל המחנה הפציפיסטי. אבל עיקר המפלגה המשיכה לדבוק בקו של שיתוף פעולה עד הסוף, כולל אפילו ליטול חלק בשאיפות שהובעו במסגרת המלחמה בצד של הממשל הגרמני, לבצע אקטים של סיפוח במזרח. כי במזרח, להבדיל מבמערב, הגרמנים היו, כשידם על העליונה, הם היו הרבה יותר אפקטיביים מבחינה צבאית, והם בהחלט היו להם תוכניות לספח שטחים נרחבים מפולין ומאוקראינה ואפילו מרוסיה לגרמניה. במצב הזה בעצם של פיצול, שצריך להגיד כל האידיאולוגים של המפלגה בשמאל וכל תרצו הביוקרטיה של המפלגה בימין, והביוקרטיה היא עדיין בעלת הרוב, זה המצב שבו גרמניה מגיעה אל נובמבר 1918. כאשר עוד לפני נובמבר 1918, בערך באוקטובר 1918, הגנרלים הגרמנים שלמעשה הם היוו את הממשלה, הייתה בגרמניה ממשלה צבאית בערך מאמצע 1916, ראו שהם הולכים להפסיד, אז הם עשו את הדבר הכי נכון מבחינתם, מה שנקרא, נתנו את המפתחות לאזרחים ואמרו, אנחנו לא יכולים לחתום על הסכם קנייה, כמו שאומרים, אתם עכשיו תתקנו את דייסה שאנחנו בישלנו, כן? אתם תצאו מזה. כמובן שאנחנו לא ניקח אחריות. השניים האלו דרך אגב הם לודנדורף והינדנבורג, שאחד מהם עתיד להיות הנשיא שמסר את המפתחות להיטלר בתקופה מאוחרת יותר. בכל אופן, הממשלה הזאת היא הממשלה האזרחית שנקראת ממשלת הנסיך מקס, בראשה עמד אמנם איש מהבורגנות, אפילו מהצולה הגרמנית, הנסיך מקס, אבל היו שותפים בנציגי כל המפלגות הפוליטיות בפרלמנט הגרמני, כולל הסוציאל דמוקרטים, והיא מנסה להגיע לאיזשהו הסכם
קנייה מכובד עם, קודם כל עם צרפת ועם בריטניה וארצות הברית, שהם מסתמנים כצד המנצח. גם למעצמות, במיוחד לצרפת, יש תביעה דבר ראשון להוריד את, להדיח את הקייזר, כלומר לבטל את, לבטל את הקיסרות, כאילו בתור איזשהו אקט של השפלה כנגד גרמניה. ואפשר להגיד שהמסע ומתן די תקוע. מעבר לזה, הגנרלים ממשיכים מנהל אג'נדה משל עצמם. כן? כלומר, הממשלה לא לגמרי מעניינת אותם, במיוחד שזה עכשיו ממשלה אזרחית של בוגדים שלא לגיטימיים בעיניים. ומה שקורה בסוף אוקטובר, שהקצינים של הצי הגרמני מבקשים לערוך עוד קרב אחרון מפואר כנגד הצי הבריטי שחוסם את הנמלים בצפון גרמניה. למלאכים הגרמנים שם קצת נמאס, ומתחולל איזשהו סוג של מרד על הספינות בעיר נמל שנקראת וילהמהאבן, שזה בתרגום לעברית הנמל של וילהם, שהוא קיסר גרמניה. המרד הזה, אפשר להגיד שהוא גם לא היה יותר מדי אלים, הוא מדוכא די בקלות, ואנשים בעצם נלקחים למעצר בעיר נמל גרמנית אחרת בשם קיל, שנמצאת בצפון גרמניה, באזור שלזיג הולשטיין. הם מובאים לשם. כאשר הם מגיעים לשם, ההתמרמרות, וצריך לזכור שבסופו של דבר החיילים והפועלים הם ברובם מאותו מעמד, אנחנו מדברים פה הרי לא על הקצינים הבכירים, ההתמרמרות הולכת וגוברת בתוך העיר, יש סורה של אספות ומחאות, ומה שקורה שברביעי בנובמבר יש סוג של תהלוכה גדולה שקורית לשחרור של העצירים, הצבא או מי ששומר שם פותח באש על ההמון, נהרגים אנשים, פורצות מהומות בכל העיר, והעיר בעצם עוברת לשליטתם של מועצות פועלים וחיילים. זה רביעי בנובמבר 1918. זאת נחשבת תחילתה של מה שאחר כך אנחנו קוראים המהפכה הגרמנית. כאשר צריך לזכור שיש להם גם השראה, סך הכל אנחנו כבר מדברים כמה חודשים טובים אחרי מהפכת אוקטובר 1917, שגם שם מי שתפס בשלב הראשון את השלטון היו מועצות החיילים והפועלים, שזה קרה עוד אחרי מהפכת פברואר 1917, ומתישהו הבולשוויקים משתלטים עליהן ומעבירים את הכוח לידיהם. ובכל אופן המודל קיים. מי שנשלח לעשות סדר שם, כלומר להרגיע את הרוחות בקיל מטעם הממשלה של זה, זה אדם בשם קארל נוסקה, שעוד יוזכר בהקשרים אחרים פחות סימפטיים. אבל אז הוא נשלח כי הוא מהאזור שם. כשהוא מגיע, הוא נציג המפלגה הסוציאל דמוקרטית, הוא מבין לאן נושבות הרוחות, הוא כמובן מצטרף אל האנשים, והם ממנים אותו כיושב ראש מועצת הפועלים והחיילים של קיל. בעצם כאילו הבן אדם שנשלח במטרה לעשות סדר, מצטרף אל מועצות החיילים והפועלים שקמו שם. כעת המועצות חיילים ופועלים הולכות ומתפשטות בעצם לכל גרמניה, כאשר בתשיעי בנובמבר גם ברלין עוברת לשליטתן של מועצות חיילים ופועלים, והתביעה המרכזית בנוסף לשורה ארוכה מאוד של תביעות בתחום הסוציאליסטי, כלומר של העברת אמצעי הייצור לידי האנשים, של יצירת משק סוציאליסטי, תביעה נוספת שהיא תביעה שהיא גם חופפת לתביעה של בעלות הברית, היא הדחתו של הקיסר. גם הפקידות של המפלגה הסוציאל דמוקרטית מבינה שצריך לקפוץ על העגלה, ופיליפ שיידמן, שהוא אחד ממנהיגי המפלגה הסוציאל דמוקרטית הגרמנית, יוצא למרפסת של מול ההמון ומכריז שקמה הרפובליקה הגרמנית. בעצם אפשר להגיד שהסוציאל דמוקרטים קופצים באופן סופי על העגלה. הנקודה היא שההנהגה של הסוציאל דמוקרטים הגרמנים לא מאמינה לאורך זמן בשלטון שמבוסס על מועצות חיילים ופועלים. הם בעד חזרה למשטר פרלמנטרי, משטר פרלמנטרי כמובן שבו עכשיו סוף סוף לכולם תהיה הזכות לבחור ולהיבחר, והמשטר הפרלמנטרי הזה הוא זה שיחוקק, אם ירצה, חוקים שיוליכו בהדרגה לחברה סוציאליסטית. הם מתנגדים למה שהרדיקלים מציעים, שזה שקודם כל ננצל עכשיו את המצב המהפכני שקיים, נעביר את אמצעי הייצור לידי הכלל, ואז נעבור אם רוצים לפוליטיקה פרלמנטרית ואולי אפילו לא יהיה צריך את זה, כן? אמר פה כבר נקודת המחלוקת. האמת היא שבמועצות החיילים והפועלים למפלגה הסוציאל דמוקרטית יש רוב. כלומר לזרם מה שנקרא המרכזי,
הסוציאל דמוקרטיה, מבין האנשים שנבחרים במועצות החיילים והפועלים, יש להם רוב. כלומר, רוב האנשים נשמעים להוראות או לזה של המפלגה המרכזית. בין השאר, כי הרבה מהם כן מקבלים את הטיעון של הסוציאל דמוקרטיה המרכזיים, שאם אנחנו רוצים שהרפורמות יפרדו לאורך זמן, הן צריכות להתקבל בצורה שקיבל אותם פרלמנט לגיטימי שכולם זכאים לבחור ולהיבחר אליו. המהפך הזה היה, אפשר לראות את זה כתוצאה של המלחמה. זה היה ייאוש של העם הגרמני מהתוצאות. המהפכה הגרמנית? כן. ודאי. אני נותן פה הרצאה שאני כבר רואה שיש פה אחד או שניים שמתחילים זה, שהיא באמת רצופת עובדות קטנות וטכניות, אבל זה ברור שתשימו לב שבדרך כלל אירועים מהפכניים קורים כשהסדר הקיים מתערער. ומלחמה זה, במיוחד מלחמה כוללת, טוטלית, זה דבר שמערער את הסדר הקיים. משהו שמתחיל ליצור סיטואציה שבה פתאום אנשים אומרים, אחרי שכבר הייתי בחזית הגרמנית וראיתי את כל האנשים מסביבי נהרגים, אז לעלות עכשיו על, אני יודע מה, על המפעל ולהשתלט עליו, זה כבר לא מפחיד אותי כמו בימי שלום. כלומר, נוצרת אווירה אחרת, יש לאנשים נכונות אחרת להתנהג בצורה שלא הייתה קיימת בזמנים שהכל רגוע. גם ברוסיה, בכל אירופה בעצם, מהפכת נובמבר הגרמנית היא יוצרת סוג של טריגר שבעצם מתפשט כמעט בכל אירופה. כלומר, כמעט בכל המדינות באירופה שקיים בהם איזשהו סוג של שלטון אוטוקרטי מהסוג שהיה קיים בגרמניה, מתרחשות במהלך חודש נובמבר מהפכות דומות. ובעצם, ההישג המרכזי של אותה מהפכת נובמבר, שמעבר למועצות החיילים והפועלים שכמובן לא שרדו, זה השגת זכות הבחירה וההיבחרות האוניברסלית לפרלמנטים, שהושגה בעצם באירופה, בכל אירופה הקונטיננטלית ב-1918, באמצעות מהפכה. לא באמצע, כלומר, התרחשה באירופה, כמו שאנחנו מכירים את המהפכה הצרפתית של 1789, בנובמבר 1918 מתרחשת מהפכה נוספת באירופה, מהפכה שאנחנו פחות מודעים לה, אבל היא המהפכה שיש כאלה שכנים לכנות אותה מהפכה הסוציאל-דמוקרטית, או המהפכה הסוציאליסטית, כי אותו הם דברים שקורים בגרמניה, קורים באותו זמן בדיוק גם בשוודיה, בהשראת מה שקורה בגרמניה, קורים בהולנד, קורים בשוויץ. נובמבר 1918, נובמבר-דצמבר 1918, שהתוצאה שלהם היא בעצם סוג של אקט מהפכני ברמה כזאת או אחרת, כל מדינה עם הוורסיה שלה, שמביא לכך שהאליטות נכנעות בדבר מאוד מאוד מהותי מבחינתן, הן מסכימות לזכות בחירה והיבחרות כללית לפרלמנט, ופרלמנט כזה שכל הסמכויות נתונות בידיו, לא פרלמנט שחלק מהסמכויות אינן בידיו, והישג נוסף חשוב מאוד בתחום הסוציאלי, חוק 8 שעות עבודה ביום. אלו שני ההישגים המרכזיים של מהפכות או מהפכת נובמבר-דצמבר 1918 באירופה. ואלו גם שני ההישגים ששרדו, כי בגרמניה, להבדיל ממקומות אחרים, היה לכאורה פוטנציאל גם ליותר, כי המדינה לכאורה בתקופה של עד סוף שנת 1918 נשלטת על ידי מועצות חיילים ופועלים, לא על ידי פרלמנט. רק שכפי שאמרנו, הרוב, שהוא בידיים סוציאל דמוקרטיים, רואה בזה מצב זמני, ובאמת מתקבלת החלטה לקיים בחירות לפרלמנט ב-19 בינואר 1919, ובעצם לעבור למשטר פרלמנטרי, ושהוא זה שיחליט על היתר. כמו כן, נחתם באמצע נובמבר 1918 הסכם בין האיגודים המקצועיים הגרמנים בהנהגת קארל ליגן לבין התעשיינים הגרמנים, הסכם שבו מצד אחד התעשיינים מכירים באיגודים המקצועיים ומבטיחים לא להשתמש יותר במה שנקרא איגודים צהובים, איגודים שמתנגדים, איגודים איתם, לדון עם האיגודים המקצועיים על כל נושא שמצריך מסע ומתן, לי להתחייב לתוצאות, אבל לדון על זה, ולקבוע ועדות לשיתוף פעולה וכדומה, דברים מהסוג הזה. חוץ מזה יש גם העלאת שכר משמעותית. רק ממש שצריך לזכור שזה מרחק מאוד מאוד גדול ממה שהרדיקלים טובים וממה שלכאורה קיים הפוטנציאל. כלומר, מועצות חיילים ופועלים יש גם את היכולת להלאים או להעביר לידי הכלל, לידי החברה, את כלל החברה הגרמנית. דרך אגב, המילה שמופיעה בתוכנית המפלגה הגרמנית, שהיא עדיין בתוקף, תוכנית ארפורט, ודרך אגב בכל התוכניות, היא לא להלאים, להלאים דרך אגב זה ביטוי לא מוצלח שאנחנו משתמשים בו בעברית, המושג הוא לחברת, לחברת את אמצעי הייצור.
להעביר אותם לידי החברה. באנגלית, בתרגום לאנגלית, זה נקרא to socialize the means of production, שזה לא to nationalize, כן? להלאמה זה יכולת אחת האופציות לאיך עושים את זה, לא בהכרח המוצלחת שבהן, כן? אבל לחברת את אמצעי הייצור, כלומר להעביר אותם לידי החברה, לידי גוף חברתי, ציבורי. וכמו שאמרתי, בגרמניה מתקבלת אותה החלטה, שכמובן איננה מקובלת על הרדיקלים. הרדיקלים משרבים לקבל מרות, כאשר הרדיקלים לא כולם שייכים לזרם הקיצוני ביותר, שהוא הספרטקיסטים, שהם אלו שמונהגים במידה רבה על ידי קארל ליברשטיין ורוזה לוקסמבורג. ישנו גם הזרם, אם תרצו, השמאלי רדיקלי המתון יותר, שנקרא ה-SPD העצמאי, שזה בעצם המפלגה הפורמלית שהתפצלה מה-SPD בפברואר 1917. זאת מפלגה שחברים בה עדיין גם קארל קאוצקי וברנשטיין. וגם שם חלק תומכים במעבר לפרלמנטריזם, במיוחד קאוצקי וברנשטיין, חלק מתנגדים. המצב הזה שהוא מצב מאוד מאוד נפיץ, פלוס הפחד שקיים, פחד אמיתי שקיים אצל המנהיג של מפלגת הרוב הסוציאל דמוקרטית, שזה אדם בשם פרידריך אברט. כן? עכשיו אתם יודעים קרן אברט על מי זה, זה על שם פרידריך אברט, שגם נהיה הנשיא הראשון של הרפובליקה הגרמנית שקמה. והוא דרך אגב ראש הממשלה הזמני, הקנצלר הזמני של גרמניה, עד לאותן בחירות עתידיות ב-19 בינואר 1919, והוא מאוד מאוד פוחד מזה שיקרה בגרמניה תסריט דומה למה שקרה בברית המועצות. כלומר שהגורמים היותר רדיקליים, באמצעות שימור מועצות החיילים והפועלים, כי בזמנו גם לנין דיבר על כל הכוח לסובייטים, נכון שברגע שהוא הגיע לאיזושהי עמדת כוח, הוא מהר מאוד לקח מהם את הכוח, אבל זה היה ההתבטאות של לנין, ו... רוזה לוקסמבורג וקארל ליברשטיין, שהם הרבה יותר, אם נגיד את זה, הרבה יותר מתכוונים למה שהם אומרים, משתמשים בביטויים דומים, רק שמתוך כוונה אותנטית. וגם באמת באמת שגם לא היה להם לא את המנטליות ולא את הכוונה ולא את האופי לעשות לאברט את מה שלנין עשה למתנגדיו. אבל אברט באמת חושש מהם באופן אותנטי. וכתוצאה מזה הוא נכון לקלוט במידה מסוימת מה שאפשר להגדיר את זה כברית עם השטן. יש בגרמניה מספר לא מבוטל של מה שאפשר להגדיר חיילי מילואים משוחררים ממורמרים. אם מישהו זוכר אולי את המחאה אחרי המלחמה האחרונה של מילואימניקים, שמה שהרגיז אותם במלחמה זה לא קיומה או הימשכותה, אלא העניין של למה האזרחים לא נתנו לנו להיכנס עוד יותר חזק. אותם כוחות של חיילי מילואים ממורמרים בגרמניה, שהם בעצם פורשי הצבא הגרמני, הם קיימים בצורה של מעין מיליציות צבאיות, בעצם שחיילי מילואים שעדיין לא לגמרי התאזרחו, חזרו לאזרחות. כי מי שלא היה מיליטריסטי כבר מזמן ויתר על הרעיון להמשיך להחזיק במדים ובנשק. סך הכל הצבאות הוחזרו מהחזית. הם לא רוצים כל כך להתאזרח, הם עדיין... כן. עכשיו, פרידריך אברט, מתוך החשש שלו מהרדיקלים, לא רק שהוא לא מפזר אותם, אלא הוא מאפשר להם להישמר ככוח. ולא רק שהוא מאפשר להם להישמר ככוח, למעשה באחר שהם הכוח הצבאי המאורגן היחידי שקיים בגרמניה, כל היתר זה סוג של מיליציות, כל אחד, של כל איזה תנועה פוליטית עם הערובים שלה, קארל נוסקה, אותו אחד שברביעי בנובמבר התמנה ליושב ראש המועצה המהפכנית הראשונה בקיל, ושעכשיו משמש כשר הפנים בממשלה הזמנית של, של אברט, מה שנקרא יוזם ומקבל את אישורו של אברט, את האפשרות להשתמש באותם כוחות, באותם כוחות שנקראים הפרייקרופס, כוחות החופשיים, לצורך דיכוי הרדיקלים. כאשר, אני לא אכנס לפרטי פרטים, אבל במהלך השבוע השני, בעצם באירועים, בשורה של אירועים בין הרביעי לינואר 1919, במשך כמה נוצרים איזה מין אירועים שחלקם מקורם באי הבנה, חלקם אולי באיזשהו אולי רצון אמיתי לעשות משהו, שבמהלכם הרדיקלים משתמשים,
בהנהגת רוזה לוקסמבורג וקארל ליבכנט, לא בהכרח בברכתם, אבל הם נתפסים כמנהיגים, משתלטים במידה כזאת או אחרת על נקודות מפתח בברלין. אברט מאוד נלחץ, והפריי קרופס מדכאים את הדבר הזה. מדכאים את זה בדם, 156 הרוגים, כאשר רוזה לוקסמבורג וקארל ליבכנט נלכדים באיזושהי דירה ונרצחים. כאשר להגנתם, הקצין שירה בהם טוען שהם ניסו לברוח, מה שנקרא מרות תוך כדי ניסיון בריחה. אם אני לא טועה, זה אחד הפעמים הראשונות שמישהו משתמש בתירוץ הזה, שאחר כך כבר הופך למושג סגור לזה שאתה הורג מישהו ומעמיד פנים שלא היה לך. באותו אקט, הרדיקלים, מה שנקרא, דוקאו בדם, והמפלגה באמת שנוסדת על ידי אותם רדיקלים, המפלגה הקומוניסטית הגרמנית, היא מפה ואילך מפלגה עוינת, או לפחות עם נטייה להיות עוינת למפלגה הסוציאל-דמוקרטית, בטענה שהם מה שנקרא פעלו נגדנו בכוח, כאשר צריך לזכור שזה לא רק בברלין, ישנם לאחר מכן ניסיונות נוספים של רדיקלים למרוד בברמן ובחבל הרור. כל זה קורה במהלך החודשים הראשונים של 1919, וגם שם מתערבים הפרייקרופס ומדכאים את זה בכוח, ופה אנחנו מדברים על מספרים עוד יותר גדולים. בברלין אנחנו מדברים על 400 הרוגים, ובחבל הרור 1,200 הרוגים. כלומר, זה... אפשר להגיד שכל הדיכוי הזה של השמאל הרדיקלי זה סוג של איזה מלחמת אזרחים בין הימין בתמיכתו הפסיבית של השמאל המתון, ליתר דיוק אפילו בהוראותו של השמאל המתון, כי הממשלה היא הממשלה שיש בגרמניה לאחר הבחירות של 19 בינואר 1919, היא ממשלת קואליציה של הסוציאל דמוקרטים והליברלים, כשהסוציאל דמוקרטים הם בעמדות המפתח, לבין השמאל הרדיקלי הגרמני. ההתייצבות הפוליטית של הגושים, לא אכנס לכל השינויים, שמגיעה לידי, בוא נגיד, התממשות מלאה בראשית שנות ה-20 של המאה שעברה, של המאה ה-20, היא לכן לשתי מפלגות, הקומוניסטי של פרטי דויטשלנד, הקייפדה, המפלגה הקומוניסטית, שהיא, בוא נגיד, יש לה הרבה מאוד בבטן על הסוציאל דמוקרטים, והסוציאל דמוקרטים, שיש לצידם את המפלגה שנקראת ה-USPD, הסוציאל דמוקרטים העצמאים, שזה אותם אלו שעדיין לא בחרו אם הם הולכים לקומוניסטים או שהם חוזרים לסוציאל דמוקרטים. וזאת הסיטואציה של גרמניה בראשית שנות ה-20, כאשר בהדרגה אפשר להגיד שה-USPD נעלם בעצם, עד ב-1925 הוא נעלם באופן סופי, וכמו שאומרים, מישהו בעל נטייה סוציאל דמוקרטית נכנס לסוציאל דמוקרטים, מישהו בעל נטייה רדיקלית יותר מצטרף לקומוניסטים, ל-KPD. עכשיו, ה-KPD אני לא אתייחס אליו, כי הוא מהר מאוד הופך להיות מאוד מאוד ממושמע על הקו שיוצא מטעם מוסקבה. ובדומה ליתר המפלגות הקומוניסטיות באירופה של שנות ה-20 וה-30, הוא נאמן לקו שנקבע על ידי המפלגה הקומוניסטית הרוסית. עכשיו צריך להיות המפלגה הקומוניסטית הסובייטית, כי כבר יש ברית המועצות. אני אתייחס, ואני חושב שאני אעשה את זה ממש בקצרה, להשאיר לו קצת זמן לשאלות, כי נראה לי ש... לתוכנית של הסוציאל דמוקרטים של 1921, כשהיא משמלת במידה רבה את הסוציאל דמוקרטיה של רפובליקת ויימר, את הסוציאל דמוקרטיה שלא החזיקה מעמד מול הנאציזם, סוציאל דמוקרטיה פסיבית מאוד, רופסת מאוד, והתוכנית הזאת נכתבה במשותף במידה רבה על ידי ברנשטיין וקארל קאוצקי. והתוכנית הזאת מצד אחד היא כוללת חזון מרשים למדי, חתירה ל חברות של כל אמצעי הייצור ויצירת חברה ללא הבדלי מעמדות תוך ביטול המעמד עצמו, כלומר ביטול עצם המושג מעמד, מצד אחד ההצהרה הזאת. מצד שני היא עדיין כוללת את ההתייחסויות שהן בהקשר הזה מעידות על סוג של פסיביות של האמונה שבטווח הארוך הדטרמיניסטי ייווצרו התנאים, ואחת מהעדויות לפסיביות הזאת היא שמבחינת הצעות פרקטיות, כלומר מה אנחנו טובים מהיום למחר, הרשימה היא מאוד מאוד קצרה. כלומר, אין רשימה מפורטת של מיסים כאלו ולהעביר את זה לשליטה כזאת וחוקים כאלו שיעבירו זכויות לעובדים. הרשימה היא מאוד קצרה, מאוד דלילה, מאוד כזאת מינימום, והפעילות הפוליטית בפרלמנט עוד יותר כזאת. כלומר,
ה-SPD, רפובליקה דוויימר, זה מה שנקרא מפלגה, כמו שאומרים, שאשכול היה מרגיש בה בבית, כלומר, כל הזמן, בקטע הזה של חצי תה, חצי קפה, של פשרות, כל הזמן כדי להציל את הרפובליקה, כי ביניהם הדבר הכי חשוב זה לשמר את ההישג של 1918, את הרעיון של זכות בחירה והיבחרות כללית לכולם, ובשביל זה הם מוכנים לקרות בריתות, כולל עם בעלי עמדות קפיטליסטיות נוקשות, כמו הליברלים הלאומיים וכדומה, העיקר כדי לשמר את הרפובליקה, כמו שאתם יודעים, וכמובן לא הועיל בסוף. זהו, אנחנו נעזוב את זה פה, כי אנחנו נמשיך בשיעור הבא כשנדבר על הסוציאל דמוקרטים הסקנדינביים, וחלק מההסבר על מה מיוחד אצל הסוציאל דמוקרטים הסקנדינביים יהיה בין השאר גם כדי להראות מה שונה בינם לבין הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, כלומר, במה הסוציאל דמוקרטים הסקנדינביים שונים מהם, עד כמה הם בניגוד להם לא פסיביים וכן רדיקליים, למרות היותם לכאורה מאותה משפחה. זהו, יש לי מישהו שאלות? זה כנראה נכון שבאלמנט הזה שמרקס מתייחס אל הלאומיות כאחת משתי התודעות הכוזבות המרכזיות לצד הדת, שזה דרך אגב יותר תרומה של הס, של משה הס ולא כל כך של מרקס, וכנראה שהלאומיות ברגעי משבר, כלומר הסולידריות שמקורה מהתקשורת המילולית, כי בסופו של דבר מה זה בעצם הגדרה של לאום, כלומר אנשים בעלי, שצורת ההתקשרות שלהם היא על בסיס אותה שפה, הרי התרבות שלנו זה השפה שלנו, וכנראה שזה מרכיב מאוד מאוד דומיננטי, מאוד מאוד חזק באישיות שלנו, שיכול להיות שברגעי משבר הוא גובר על, בוא נגיד, על אחוות האדם שבנו, על הערכים האוניברסליים שלנו. זו תופעה שלטענת רבים מלחמת העולם הראשונה מוכיחה שהתודעה האגואיסטית הלאומית חזקה, בוא נגיד, לפחות חזקה בתנאים שווים מאשר התודעה האוניברסלית. הסוציאל דמוקרטים, דרך אגב, כמו ברנשטיין, טענו שגם ברגע שהמדינה איננה מנקרת בצורה קיצונית את הפרולטריון, אז הוא באופן טבעי מתחיל להזדהות איתה. ואז הרבה יותר, כלומר, בילים אחרות, אם החברה איננה חברה שהיא מאוד מאוד מעמדית, בצורה מאוד מאוד קיצונית, אז זה די טבעי שהציבור שם, כמו שאומרים, שהתודעה האגואיסטית הלאומית תגבר אצלו על התודעה האוניברסלית, הערכית. ולכן צריך להיות, בוא נגיד, לא, לפחות זה הגישה של ברנשטיין, לא לבנות יותר מדי על זה שברגע האמת אחוות העמים והסולידריות המעמדית תגבור על האגואיזם הלאומי. לגבי עניין הפיצול, זה נכון, רק שבדרך כלל תמיד התייחסו לסוציאל דמוקרטים הגרמנים כמגובשים, כאלו שתמיד ידעו להיות ביחד. ובאמת הם החזיקו, למרות כל הוויכוחים הפנימיים האלו, הם החזיקו מעמד באותה מסגרת במשך הרבה מאוד זמן. הפיצול קורה רק במהלך המלחמה. כלומר, רוזה לוקסמבורג וקארל ליברמן, למרות כל הביקורת שלהם, הם נשארים באותה מפלגה. המפלגה הסוציאל דמוקרטית הגרמנית היא מפלגה מאוחדת, בעצם מבחינה פורמלית עד מרץ 1916. בתהליך שמתרחש בראשית שנות ה-20, בסופו של דבר נותרות שתי מפלגות, הקומוניסטים הגרמנים, והסוציאל דמוקרטים הגרמנים. כאשר המפלגה הקומוניסטית הגרמנית, כמו כל יתר המפלגות הקומוניסטיות באירופה באותה תקופה, מה שמייחד אותם, או מה שמבדיל אותם במפלגות הסוציאל דמוקרטיות, זה לא איזה מסמך פוליטי מסוים אידיאולוגי, אלא העובדה שהן מקבלות הוראות מהמפלגה הקומוניסטית הסובייטית. מה שהיא אומרת מבחינתם זה ההגדרה של התוכנית מפלגה שלהם. המושג קומוניזם הוא מושג שמוזכר בכתבים של מרקס, אבל המפלגות הסוציאליסטיות בדרך כלל קראו לעצמן באותה תקופה בשם סוציאל דמוקרטיות, זה היה השם הפופולרי, יש כאלו שקראו לעצמן מפלגה הסוציאליסטית, אלו היו השמות הפופולריים. אפילו המפלגה של לנין קראה לעצמה מפלגה הסוציאל דמוקרטית, זה היה השם המקורי שלה, הבולשוויקים זה היה יותר כינוי ולא בדיוק השם האמיתי שלהם. אבל לאחר המהפכה בברית המועצות, המפלגות שנשמעות לקו שנקבע ממוסקבה, מגדירות את עצמן, קוראות לעצמן בשם המפלגות הקומוניסטיות. בשעה שהמפלגות שאינן נשמעות לקו של מוסקבה, נשארות בדרך כלל עם השם ההיסטורי הישן שלהם, שהוא לפעמים סוציאל דמוקרטיה, לפעמים סוציאליסטי, ודרך אגב, המפלגות האלו שאינן נשמעות למוסקבה, הן גם מפלגות שהמצעים שלהם לא כל כך דומים. יש הבדל גדול בין סוציאל דמוקרטים הסקנדינביים לבין הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, הבדלים שלאורך השנים גם רק הולכים וגדלים. כלומר, אם אפשר להגיד שאם המפלגות הקומוניסטיות
מצטיינות בהיעדר פלורליזם, כן? כלומר, כל המפלגות הקומוניסטיות בעצם, זה לא משנה מה כתוב בפרוגרמה הפורמלית שלהם, הפרוגרמה האמיתית נקבעת באינטרנציונל הקומוניסטי, ששם מי שקובע זה המפלגה הקומוניסטית הסובייטית. המפלגות הסוציאל דמוקרטיות יש מכל המינים והזנים. מה שיגדיר אם אתה קומוניסטי או סוציאל דמוקרטי, זה אם אתה נשמע להוראות הקומיטרן, כלומר זה, או שאתה המפלגה הסוציאליסטית עצמאית. זה בעצם הייתה הגדרה, זה בעצם מה שקבע איך יקראו לך. צריך לזכור, כמו שאמרתי לך גם, שהמפלגה הקומוניסטית הגרמנית עוד לא קמה. היו את הרדיקלים שהוגדרו כספרטקיסטים, היה את הסוציאל דמוקרטים העצמאיים, ששם היו כל האידיאולוגים של של ה-SPD שהתנגדו להמשך המלחמה, והיה את הסוציאל דמוקרטים הוותיקים של הרוב. וכולם היו מיוצגים בתוך המועצות החיילים והפועלים האלו. מה המפלגה שעדיין לא קמה? המפלגה הקומוניסטית, עוד לא קמה. בסדר? ומי שהיו מיוצגים עם הרוב הכי גדול, זה המפלגה הסוציאל דמוקרטית הוותיקה, והזרמים היותר פרגמטיים או יותר מתונים בתוך המפלגה הסוציאל דמוקרטית העצמאית. הם היו הרוב שם. המפלגה הסוציאל דמוקרטית העצמאית זה המפלגה השלישית, זאת שבמשך הזמן, בנות ה-20, נעלמה. פשוט הסוציאל דמוקרטים יותר בתוכה הצטרפו למפלגת האם הוותיקה, והיותר רדיקליים, אם מתוך מחאה, אם מסיבות אחרות, עברו לתוך המפלגה הקומוניסטית. מגזר החקלאי היה עדיין מגזר משמעותי אפילו ברפובליקת ויימר, אבל גרמניה היא חברה שערב מלחמת העולם הראשונה היא כבר 70% מהאוכלוסייה גרה בערים, והפרולטריון התעשייתי, כלומר הקלאסי של עובדי תעשייה או עובדי, כלומר מה שנקרא בתי חרושת, תחבורה וכדומה, הוא מהווה לפחות 50% מכוח העבודה. והבורגנות למשל? הבורגנות בגרמניה היא קטנה יותר. הבעיה הגדולה של הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, שהם לא ידעו לאחד את מה שאני אחר כך דברת של שוודים, לאחד גם את כל, בוא נגיד, את כל הסוגים השונים של הפרולטריון. הם ידעו לדבר יחסית טוב לפרולטריון הקלאסי של פועלי תעשייה בערים, שם גם לקומוניסטים וגם לסוציאל דמוקרטים היו אחוזי הצבעה מאוד מאוד גבוהים, הם היו, מה שנקרא, במגרש הביתי שלהם. הם היו כמעט נטולי גישה אל העיקרים הזהירים, ואפילו אל חלק מהפועלים החקלאיים, והם היו נטולי גישה אל העצמאים הקטנים, כאשר העצמאים הקטנים והעיקריים באזורים הקתוליים של גרמניה הצביעו אל מפלגות המרכז הקתוליות, ובאזורים הפרוטסטנטיים אל המפלגות הלאומניות. ואחד מהדברים, מהעניינים של החולשה של הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, זה חוסר היכולת שלהם, מה שנקרא, לאחד את מה שהשוודים יגדירו או מגדירים כמעמדות המנוצלים. לא המעמד המנוצל, אלא המעמדות המנוצלים, כלומר גם העיקרים הזהירים וגם העצמאים הקטנים, כלומר קואליציה של המעמדות המנוצלים כנגד המעמד המנצל הקלאסי, הבורגנות הגבוהה. הגנרלים, ברגע שהם עשו את המפתחות עוד לממשלה של הנסיך מקס, אמרו אנחנו לא עושים את זה כי אנחנו לא יודעים עכשיו מה לעשות, הבאנו אתכם למה שנקרא למבוי סתום ועכשיו אנחנו נותנים למישהו אחר נקות הלכלוך, הם אמרו אנחנו עושים את זה כי האזרחים אין להם כוח עמידה. הצבא הגרמני אמיץ וזה, אבל האזרחים חסרי חוליות, והימין הגרמני התחיל לדבר לכן בעקבות זה, זה סוג של, זה היה נקרא סכין בגב, כן? על איך האזרחים ובמיוחד הסוציאליסטים תקעו סכין בגבו של הצבא הגרמני. צריך לזכור שמלחמת העולם הראשונה, ההפרסד לא היה חד משמעי כמו במלחמת העולם השנייה. הכוחות של הברית לא הצליחו להיכנס לתוך גרמניה, עדיין הצבא הגרמני עמד בחזית, ובחזית הרוסית הוא אפילו היה עמוק בתוך רוסיה, ורק במרץ 1918 לנין שהיה מאוד מאוד לחוץ לחתום על שלום ולהתרכז במלחמת האזרחים הפנימית אצלו, חתם על הסכם שהיה כמעט הסכם קנייה, כלומר הגרמנים קיבלו כמעט את כל מה שהם דרשו. את אוקראינה וחלקים. הסוציאל דמוקרטים לא כל כך שילמו מחיר פוליטי לעניין של הסכין בגב. הסכין בגב יותר הוליד את האלימות הפוליטית, או של, לא הוליד, אבל נתן, שימש כצידוק לאלימות הפוליטית של הימין הגרמני. הסוציאל דמוקרטים הפסידו מהסיבה שאני אמרתי קודם. כלומר, מי שהשתכנע בסיפור של הסכין בגב היו אנשים שמלכתחילה לא הייתה שום סיבה שיצביעו סוציאל דמוקרטים, או לא היה סיכוי גדול שיצביעו סוציאל דמוקרטים. לא הרבה אנשים יודעים את זה בארץ, אבל מי שהעלה את היטלר לשלטון זה הכסף של ההון הגדול והמצביעים של הבורגנות. אלו העובדות. המפלגה הנאצית קיבלה את רוב הקולות שלה אצל הבורגנות הגבוהה הגרמנית ואצל העיקרות הגרמנית הזהירה. העיקרות הגרמנית הזהירה עשתה את זה בין השאר כי הסוציאל דמוקרטים לא ידעו לקנות אותם
ביום יום, כלומר לתת להם הרגשה שהם חלק מהעסק, שהם דואגים גם להם. הבורגנות הגבוהה עשתה את זה מתוך הצבעה מעמדית מודעת, שאומרת שהיטלר הרבה פחות גרוע מאשר סוציאל דמוקרטים או חס וחלילה קומוניסטים. זה באופן מובהק, יש מחקרים שמראים למשל שאחוזי הצבעה הכי גבוהים להיטלר, למשל באתרי נופש של הבורגנות הגרמנית, שם האחוזים הגבוהים. הבורגנות היהודית שהבינה שעם היטלר בכל זאת יש גבול, אז היא הצביעה אל הליברלים הלאומיים או אפילו אל הסוציאל דמוקרטים. כלומר, באמת בבחירות האחרונות של רפובליקת ויימאר, זה הפעמים הראשונות שגם אנשים שהם בורגנים של ממש מצביעים סוציאל דמוקרטיה, פשוט כי הם מבינים שזה עוד המפלגה האחרונה שתנסה להתנגד להיטלר, וקומוניסט עדיין הם לא יכולים להצביע, זה בכל זאת קצת מוגזם עבורם. דרך אגב, הבורגנות הזהירה הגרמנית, מה שנקרא העצמאים הקטנים וכדומה, גם הם ברובם בבחירות האחרונות של רפובליקת ויימאר מצביעים או למפלגות המרכז או לסוציאל דמוקרטים. כלומר, יש אחוז מסוים מתוכם שמצביע גם לנאצים, כן? יש אולי אפילו כמה פועלים שמצביעים לנאצים, אבל המסה הגדולה של תמיכה במפלגה הנאצית הגרמנית באה מקרב הבורגנות הגבוהה הגרמנית. בקלפי, בהון אני בכלל לא מדבר, שהתעשיינים הגרמנים שפכו הרבה מאוד כסף על המפלגה הנאצית הגרמנית. כלומר, כשמישהו אומר היסטוריונים שהנאציזם הוא, מה שנקרא, הוא ביטוי מסוים של הקפיטליזם, הוא לא אומר את זה בלי שיש לו ביסוס עובדתי די חזק לזה. סליחה, הנאציזם בעצם דגל גם בשוק חופשי. הנאציזם, נאצים אין להם אידיאולוגיה מגובשת בתחומי הכלכלה והחברה. אבל השילוב של התיאוריות שלהם זה מין מישמש בין תיאוריות שחלקן אפשר אפילו להגדיר אותן כקנסיאניות, לבין אחרות שהן מדברות על איזשהו סוג של אפילו מדינת רווחה, אבל מדינת רווחה אקסקלוסיבית, כלומר מדינת רווחה שמיועדת אך ורק לבני הגזע הארי, לא חס וחלילה ליהודים או לפולנים או לערבים או לזה, כן? מדינת רווחה מאוד אקסקלוסיבית, שזה גם אחד ההבדלים המהותיים בין סוציאל דמוקרטיה לבין גישות שהן פסבדו סוציאליות, כן? סוציאל דמוקרטיה, כמו יתר הזרמים בסוציאליסטים, היא אוניברסליסטית, כלומר כשמדברים על מדינת רווחה, כשמדברים על איגודים, הכוונה היא לכולם, לא בלי הבדל גזע, דת, מין ומוצא, כן? הם השתמשו ברטוריקה, במונח, המפלגה, זה נקרא, השם המלא של המפלגה הנאצית, זה המפלגה הנציונל סוציאליסטית, כלומר הלאומית סוציאליסטית. אבל כשמישהו קורא לעצמו סוציאליסט לאומי בארץ, אז יכול להיות שהוא לא מודע, אבל הוא משתמש בביטוי שהוא לא כל כך בטוח יאהב אם הוא ידע איך קוראים לזה בשפה אחרת, כן? בסדר? נציונל סוציאליסט בתרגום לעברית זה סוציאליסט לאומי. בוא נגיד שבזמנו שטרנהל כתב ספר מאוד מאוד ביקורתי על מפאי ההיסטורית, והוא קרא להם סוציאליסטים לאומיים. הוא התכוון להגיד שהם סוציאליסטים שמה שנקרא שהלאומיות אצלם גוברת בעצם לסוציאליזם, שהסוציאליזם שלהם הוא סוג של פסדה, מה שאני לחלוטין מקבל, והדבר המהותי הוא איזה סוג של לאומיות פרגמטית יותר או פחות, כן? זה דבר סוציאלי? יש, מפלגה נציונל סוציאליסטית, זה המשמעות, זה המקום שבו הדבר הזה נאמר בצורה הזה. הוא קרא לזה, הוא ניסה להמציא ביטוי, ניסה איזה סוג של זה. כמובן שהיו יותר מאחד שהבינו, זכרו מה המשמעות של זה בשפות אחרות, ואמרו לו, מה, אתה טוען שמפאי הייתה המפלגה הנאצית? הוא כמובן היה צריך להסביר שלא לזה הוא התכוון, אבל